אני רוצה ללמד אתכם להכין היום קציצות בשר עם קרפס. אפשר גם עם העוף, אפשר גם עם בשר אסדו. הכל דבר הרתחה לפני הזמן. עושים קציצות בשר. זה בשר שאני הקטתי וטחנתי. זה כמות גדולה. כל אחד עושה כמות שהוא רוצה, ובתבלינים הוא עושה חצי ממה שאני עושה. וזה בשר, בצל טחון. בצל טחון, שבלי בצל הקציצות לא יוצאים טוב. הוא עושה אותם רכים והכל. אני לוקחת כוסברה, שטופה, שלטתי אותה, מקוצצת, ואני שמה. עכשיו אני לוקחת רס אל חנות, כל התבנינים פה מעורבבים. יש לי כמות גדולה, אז אני שמה 1, 2, 3, 4. אתם תעשו חצי ממה שאני עושה. וכורכום, כפית אחת. פלפל שחור, לבן, מה שאתם אוהבים. גם כן, אני שמה גם כפית אחת. ו... כמובן משיה, כפית, משיה, ושמתי כף מלח, ושמתי שתי כפות פירורי לחם. עכשיו אני שמה גם מים, כוס מים אני שמה, כשיהיו רכים. אני שמה גם איזה רבע כוס שמן עם קצת פפריקה אדום. זהו. זה כל התבלינים של הקציצות. עכשיו אני לשה אותם. ממש ללוש אותם טוב טוב טוב, כדי שכל התבלינים ייכנסו בפנים. ויהיה להם טעם טוב. ואחרי שאני לשה אותם, אני מכניסה אותם איזה שעה למקרר. אחרי זה אני חוזרת עליהם שוב ככה. אם אני רואה שזה קשה, אז אני מוסיפה עוד קצת מים. עד שכל הבשר מתערבב עם הכוסברה, עם הבצל, עם התבנינים בפנים, הכל. כבר אני מרגישה שזה עוד קשה, אבל מה, אחרי שאני אוציא אותה מהמקרר, אני אוסיף להם קצת מים. זה כל ההכנה של הקציצות. עכשיו אני מכסה אותם, מכניסה אותם לשעה, ואז אני אוציא אותם, ואז אני אמשיך את התהליך. את הקציצות בשר, אני מכינה אותם לשבת, כי אנחנו בתשעה באב לא אוכלים בשר עד יום שישי בערב. אז הקציצות האלה מועדים לשבת. אני רוצה ללמד אתכם איך מקלפים את הקרפס, כי אני אחר כך מערבבת עם הקציצות. יש בהם מלא חוטים, צריך כל הזמן לנקות את החוטים. כל הפינות, כל הצדדים, מה שלא טוב אני מוציאה, מה שטוב אני משאירה. ואז אני קילפתי וניקיתי אותם טוב טוב, כי החוטים אחר כך נשארים בפה. הנה, אחרי שקילפתי אותם, וככה
וגם את העלים הכי טוב לשים עלים. עכשיו אני לוקחת את העלי הגדול, ואז אני מקלפת אותו יפה. אם זה קצת קשה, אפשר להוציא קצת מהקליפה מלמעלה. ואם הוא טרי, אין שום בעיה. בצורה כזו. אוהב אוכל טעים ואוכל מרוקאי אמיתי. הוא צריך קצת לעבוד, קצת קשה. כדי תראה, עלי אחד כמה הוציאתי ממנו. אז תתארו לכם שני ראשים גדולים שניקיתי כמה יצא ממנם. עכשיו אני שוטפת אותם, השריתי עם קצת מלח, אני אשטוף אותם טוב טוב עם טיפה קורקום ואני מרתיחה אותם. אחרי שאני מרתיחה אותם, אתם תראו, אני אעשה אותם עם הקציצות שהרגע הכנתי. אנחנו מחכים גם לקציצות וגם לקרפס להרתחה. אחרי ששמנו את הקציצות שעה במקרר, עכשיו הוצאתי אותם, אני עושה אותם בחזרה. הוספתי להם קצת מים בגלל שראיתי שזה קשה, כמו שהסברתי בפעם הראשונה. עכשיו אני מתחילה להרתיח אותם. עובדים אותם טוב טוב כדי שייכנס בהם כל התבלינים וכל החומרים נכנסים בפנים ויהיה להם טעם טוב. עכשיו אחרי שאני הרתחתי מים, אני מנמיכה את הגז ואז אני מתחילה להרתיח אותם. אני מתחילה לשים את הקציצות במים הרותחים. הם רכים, הם טובים, עם כל מה שצריך בפנים. ואני אוהבת לעשות ככה. מי שרוצה עגול יכול לעגל. שרוצה ככה שיעשה. אחרי שהרתחתי את הקרפס, טיגנתי בצל זהוב עם קצת שמן, ואני שמה את הקרפס לתוך הסיר, ואז אני שמה את התבנילים שצריך לשים. שוב פעם, כפית משיה. לא צריך קורקום, כי כבר הם, יש להם את הצבע שלהם. ואני שמה מרק עוף, שתי כפות קטנות, מרק עוף. ואני שמה שמן עם פפריקה קצת אדום. ואני לוקחת גם כן קצת מלח לשים מלמעלה. שמה כפית מלח, אם יחסר מלח, אתם כרק תערבבו ותתאמו. עכשיו אני מערבבת את הבצל עם כל התבנינים. כך שזה נראה טוב. אחר כך אני עכשיו מרתיחה את הקציצות, מסננת אותם, שמה עליהם. ואני שמה איזה כוס וחצי מים, פחות או יותר. ממשיכה להרתיח, לגרגר את הקציצות לתוך המים הרותחים. זה כל התהליך. ירתחו ויחזיקו את עצמם, אני מחבא את הגז, ואחר כך אני מרימה עם הקף ושמה על הקרפס עם כוס וחצי מים ונותנת לו להתבשל, לא אש גבוהה, אש בינוני, שישאר קצת רוטב. זה כל התהליך של הקרפס עם הקציצות. זהו. כשנתתי 10 דקות רתיחה במים חמים לקציצות, תסתכלו מה יוצא מהקציצות, כל הפירורים.
תסתכלו. עכשיו אני מרימה אותם נקיים, ואני מניחה אותם על הכרפס. כל הפירורים של הקציצות עולים למעלה, ואתם רואים איך אני מוציאה את הקציצות מבריקות. זה לשבת, לא להיום. הנה, כל המים עם כל הפירורים, שופכת אותם לכיור. עכשיו, הקסיסות שלנו עם הכרפס מוכנים, אני שמה כוס וחצי מים, עוד חצי כוס מים, ואז אני נותנת להם להתבשל. שמתי מלח, שמתי הכל, ואחרי שמתחילים להתבשל ולרתוח, אתם לוקחים את הסיר, פשוט הופכים אותו, הקציצות למטה והכרפס עולים למעלה. גם על הגז, לא גבוה גבוה, חצי אש, ונותנים להתבשל. אחרי זה אני אראה לכם איך הם מוכנים בדיוק. אחרי שהם נתתי להם רתיחה טובה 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 של התחום, אז אני עכשיו הופכת את הסיר בצורה כזו ונותנת לו עוד להתבשל. אתם עושים רק כוס וחצי מים, לא יותר. אז הכרפס והקציצות מוכנות. הנה, צריך יהיה קצת רוטב, ו-20 דקות סך הכל היה על הגז, כי הקציצות היו רתוחות וגם הכרפס הרתחתי לפני. עכשיו אני שמה לכם שתראו איך זה יצא. לא צריך שיהיה הרבה אדום בכלל, ממש שמן עם קצת פפריקה זהוב. תסתכלו על הצבע שלו. שיהיה לכם בתיאבון, בהרבה בריאות, בהרבה תיאבון, זה מאוד טעים.